שלום, מומחית לתכנון פיננסי של המשפחה. היום אנחנו קומפקטים כי בגלל האירועים בדרום הר חברון, אבל בכל זאת בדקות שיש לנו, אם תוכלי לומר איך אפשר לחשוב קדימה בתקופה כזאת שהמשפחות לא גומרות את החודש, אנחנו מתלוננים שהכל נורא יקר, אז גם לתכנן את העתיד הכלכלי של הילדים עוד אפשר תוך כדי? זה קשה מאוד, זה קשה מאוד, אבל צריך לגלות א', יצירתיות טיפה, והשכלה פיננסית מסוימת, ואני אפרט למה אני הכוונה. אז אם נשאר לי קצת ספיירים בכל זאת, למרות המצב, מה אני עושה איתם כדי שילדים יהיו מסודרים? הדבר הבסיסי הראשוני זה לעשות תוכניות חיסכון, שהיום הריבית עליה היא מאוד נמוכה, אבל כמו שתמיד אומרים, המרכיב הכי חשוב בתוכנית חיסכון הוא החיסכון עצמו. אז פשוט לחסוך את זה בתוכנית חיסכון. האופציה השנייה קצת יותר מורכבת. אגב, למה את ה-100 שקלים האלה בחודש או 200 או 300 לשמור לעתיד ולא להוציא את זה על הילד היום? אם נשקיע בשיעורי אנגלית היום נוספים פרטים, יכול להיות שההשקעה הזאת תיתן פירות בילד בהמשך. זה תמיד נכון, אבל 300 שקל שאתה משקיע בחודש למשך 20 שנה זה 100,000 שקלים. 100,000 שקלים אתה כבר יכול להבטיח השכלה בבוא העת לילד בצורה מכובדת. הוא בטח שמח לקבל אותם בבוא העת. כן, גם ההשכלה היום היא מאוד יקרה, כי כבר עוד הולכים למכללות, אז זה הרבה מאוד כסף. אז זאת אופציה ראשונה, אבל כדי למנף את זה קצת יותר, אפשר להשקיע סולידי בשוק ההון, כמו אגרות חוב, תעודות צה"ל, קרנות נאמנות. והאופציה המשולבת שבעצם מקלה על תזרים המזומנים, זה כשמשתחררת קרן השתלמות למי שיש, להשקיע בנדל"ן, אפשר היום לקנות עוד דירות ב-300,000 שקל לדוגמה, אם משתחררת 120,000-130,000 שקלים, אז אפשר עוד ב-300,000 שקל לקנות דירה. לא, רגע, את מתכוונת, בוא נסביר, לא, הגברת יודעת מה היא עושה, היא לא מתכוונת דירה ב-300,000 שקל, היא מתכוונת את הסיד מאני, היא מתכוונת את כסף הגרעין שמאפשר לך לבוא לבנק ולבקש משכנתה, שאחר כך שכר הדירה יחסר, נכון? אני מייצג אותך, נכון? נכון, אבל אני כן מתכוונת כי רזניק הלך לחפש את הדירות ב-300,000 שקל. לא, אבל האמת שיש כאלה, לזה התכוונתי. יש עדיין בפריפריות דירות ב-300,000 שקל, ב-350,000 שקל, ואם אתה בא עם 140,000-150,000 שקלים, לוקח חצי מזה משכנתה, זה מכסה גם את המשכנתה ונותן יתרה שאותה אתה יכול לחסוך, וזה בעצם השילוב האופטימלי, שזה לא פוגע בתזרים המזומנים שלך חודשי, ואתה גם חוסך וגם מצמיד את הכסף לשוק הדיור, התנודתיות בו גבוהה מאוד, אז זה אופציה מאוד טובה. זה בעצם לשלב את כל הדברים. אז זה אומר שכדאי להתחיל איך שהילד נולד, לא לחכות לכסף של הבר מצווה שיצטבר. לגמרי, לגמרי. אחד הדברים שהרבה משפחות עושות, זה לוקחות את הדמי ביטוח לאומי שמקבלים, אם הם מתאפשר להם, ואת הכסף הזה של ביטוח לאומי, מההתחלה הם מייעדים אותו שזה הספתח. לילדים, והחוק הכי חזק, כמו שאיינשטיין אמר, זה ריבית דריבית. זאת אומרת שאם משפחה ממוצעת מקבלת 300, 400, 500 שקל לשלושה ילדים, וחוסכים את זה לאורך 15 עד 20 שנה, מגיעים גם לעד 200,000 שקל, שזה כבר בבוא היום סכום שעוזר לילדים מאוד. בוא נקווה שעליית מחיר החשמל לא תגזז לנו את ירידת מחיר הקוטג' ושישאר לנו משהו בסוף החודש. וגם לא לשכוח לספר למישהו שבאמת אגרת את הכסף הזה. אני שמעתי על מישהו בגילי שנזכר, חלם בלילה שסבתא שלו אמרה לו שהיא חסכה לו כסף באיזה בנק, ועלה קם בבוקר, ובאמת היה שם כסף. איפה היא שמה את הכסף? בבנק. לא חושב שיש איזה אבן ש... לא, איזה בלטה. כן. אז לא לשכוח גם לזרוק למישהו כי הבנק לא יספר לך על זה בהתנדבות. לא. טוב, אנחנו נצא להפסקה? כן, ואחר כך דפנה דקל תהיה כאן. אנחנו מתחילים לפמפם את... גם אילנה אביטל. מופעי חנוכה וגם אילנה אביטל, ועוד ועוד. נחזור.